קבלו את הגברת הראשונה של התיאטרון הישראלי. גילה מגור, באנדרופ של השחקניות שלנו, לא נחה. ערב טוב, גילה. ערב טוב. טוב שאת כאן. וכמובן נפתח בצ'כוב, חייבים, נכון? בבקשה. יש ציטוט שלו שאני יודע שאת אוהבת, האדם חייב לעמול, לעבוד בזיעת אפיו ויהיה אשר יהיה. כן, אבל המשפט שאני הכי אוהבת זה את האדם שכחו. את האדם שכחו. אני כל פעם כשאני קוראת את המשפט, אומרת את המשפט, האור שלי צופה. כן. בסדר. נכון או לא נכון? בחדר השינה שלך תלויה התמונה של הילד עם הידיים המורמות מגטו ורשה. נכון. בחדר השינה. כן. לפני זה, זו הייתה תמונה שתליתי בחדר של הבת שלי. אני, אגמון ואני הבאנו אותה כשהיא הייתה תינוקת. אימצנו אותה, וכשסידרתי את החדר, תליתי את התמונה הזאת, אמרו לי, את השתגעת? זה מה שהילדה שלך צריכה לראות? אמרתי, כן. מהיום הראשון היא צריכה להבין שהיו ילדים שחיו תקופה קצרה ואחרת לגמרי, ושהיא תדע מי היא, לאיזה עם היא שייכת, ושהחיים זה לא פיקניק. עכשיו תסתכלי טוב טוב בלבן של העיניים, ואין לך ברירה. את צריכה להגיד לי מה התפקיד האחד הכי טוב שעשית בחייך. נעמי לוי בקדיש לנעמי של אלן גינסברג, בבימויו של חנן שניר. זה היה מסע שלקח אותי בעצם אל המקומות שברחתי מהם. הרי נעמי אמו של המשורר. אמו, כן, והיא משוגעת. היא חולת נפש. זה לקח אותך למקומות שלך, כמו אימך. למקומות של כל החיים אני פוחדת מהם. ובכל המחזה הזה יש שלוש דקות שהיא שפויה. זה מתחיל בפיקניק, היא יוצאת עם שני הילדים, ונהדר, ועם סמלה אדומה, מנוקדת, צווארון לבן, ופתאום יש לה... אתה מבין מי זו האימא שלך? שיר ישראלי ששובר את ליבך, מבך, עד מעות. סליחות של לאה גולדברג, הרצוע של גילת רביץ. אני כל כך אוהבת את אין לי ארץ אחרת. אני נרגשת תמיד לשמוע אותו. ומה שגומר אותי תמיד ובכל מקום זה התקווה. ההמנון הלאומי פשוט מרגש אותי, כי אני ישר רואה מול העיניים שלי מצבים, שאנשים במצבים מסוימים שרו את זה בלב חפץ ובהתרגשות גדולה, וזה מרגש אותי. עוד הרבה שנים, גילה. ממש הרבה שנים. איזה שיר תרצי שיהיה מוגן בהלוויה שלנו? אהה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